איך קוראים לאירוע היום? מתברחוב. נהנית לבוא למתברחוב? כן. מה את אוהבת במיוחד? שמוכרים תכשיטים פה וכל מיני דברים. ערב טוב אבנר. ערב מצוין. כמנהל מתנס חדש, איך אתה מתרשם מהמית ברחוב? המית ברחוב הפך כבר למסורת מאוד גדולה. אני שמח מאוד לראות את כל האנשים שיש פה. לא תיארתי לעצמי שיהיו כל כך הרבה אנשים, והנה המית ברחוב הוא כאן, אפשר לראות. האנשים נהנים, שמחים, מבלים. האווירה השנה במית ברחוב? כמו תמיד, חגיגית, שמחה, צבעונית. הלכת, באתם לרשום גם את הנכדים לחוגים, או זה תפקיד ההורים? אנחנו באנו לראות שההורים לא מפשלים ושרושמים את כולם לחוגים הנכונים. עד לכאן? יש לנו חברים כאן, לי ולאשתי, ורצינו על הדרך ככה גם למכור פה קצת. זה נוח הבופים? זה נוח מאוד, סוף הדרך. כל חקלאי שרוצה לסיים יום עבודה בסבבה, שיבוא ויקנה. רגע, ננסה, נראה. אכן, נוח מאוד. אתה מבלה פה היום? מאוד, אווירה נהדרת. יש כאן אפנינג פשוט נפלא, מצב רוח מרומם, ואנחנו מחכים להופעה שתהיה בשמונה בערב. טוב. אתם רוצות לספר לנו מה אתם מוכרות? אנחנו מוכרות תכשיטים. מה, מי הכין את התכשיטים? שתינו. כמה זמן לקח לכם להכין את כל התכשיטים? שבוע. שבוע ימים? הרבה שעות בכל יום? יפה מאוד. וקנו? יש מחירות? תספר לנו איך הולך המחירות? הולך בסדר, עד עכשיו, כן. קונים הרבה, יש מתעניינים? כן, מהכוורת, השקופה ומכל הדברים של הטעימות, כן. מימי, זה לא הפעם הראשונה שלך שאת משתתפת בדוכנים, נכון? במית ברחוב. ספרי לנו. אפשר לומר, אבל לסירוגין עם הפסקות, זה קטע של חשק שמתעורר פתאום בחופש הגדול. וכל פעם נושא אחר, חומרים שונים, אז זה ממש לכיף. משנה לשנה זה יותר ויותר מעניין ואווירה מאוד כיפית, ובכלל המפגש החברתי פה אני חושבת שמאוד מוסיף לכל העניין. לנה, מה יחשב עבורך כאירוע מוצלח? אירוע מוצלח הוא שאנשים אוהבים להגיע ולהרגיש את התחושה הזאת של הביחד. אני חושבת שזה הערך הנלווה החשוב לכל האירועים התרבותיים, שיש הרגשה שכולנו ביחד שייכים לערבה, וערבה אחת, ואני חושבת שזה הדבר הכי חשוב בכל האירועים האלה, וגם כיף. רוצה לאחל משהו לכל התושבים לקראת שנה חדשה? שנה טובה, הרבה בריאות ופעילות תרבותית ענפה, שנראה אתכם בכל אירוע כאן. מאוד מקווה שתהיה עונה חקלאית מוצלחת לכולם, שנת לימודים מענה ופוריה לתלמידים, ושנת שלום לכולנו. אני בטוח שתהיה שנה נפלאה ושתהיה שנה טובה ומאושרת.
שתהיה שנה טובה, פוריה, מוצלחת, ותעשו פה הרבה ילדים. אתם רוצות לברך משהו את כל הילדים בערבה לשנה הבאה? כן, שיהיה להם שנה מוצלחת. ושיהיה הרבה טוב. שהם יצליחו בלימודים ושיהיה להם חיים טובים ושאני אוהבת אותם. תודה רבה רם, שתהיה לך שנה נהדרת.